שלום לכם, כיף שחזרתם אליי לפעילות שלי שיווק בזווית אחרת, ואנחנו היום בסרטון השלישי שלנו שידבר על העיקרון השלישי שעוזר לנו למשוך לנו לקוחות באופן טבעי לעסק ובלי להתאמץ. אז העיקרון השלישי מדבר על ביטוי עצמי באופן מלא. ובתפיסה שלי ביטוי עצמי נחלק בעצם לשתיים. הנושא הראשון של ביטוי עצמי מתייחס לאופן שבו אני מאפשרת לעצמי להתבטא או לא להתבטא. אז אני בעצם רוצה לבדוק בנושא הזה של ביטוי עצמי את כל העולמות של הביטוי, זאת אומרת את כל המקומות שבהם אני בעצם נוכחת. וזה אומר לא רק בעסק. האם אני בעצם מאפשרת לעצמי להגיד את כל מה שאני רוצה? האם אני מונעת מעצמי להגיד דברים מסוימים או להגיד דברים מול אנשים מסוימים? בנושא של הביטוי העצמי, אנחנו רוצים לתת לעצמנו חופש של ביטוי מלא. וזה אומר שאני לא רוצה לחסום את עצמי במדיות מסוימות. זאת אומרת, יכול מאוד להיות שאני אחליט שיש מדיות מסוימות שהן פחות מתאימות לי, אבל חשוב לוודא שאני לא בעצם אומרת לעצמי, פה אני לא אהיה כי אני בחיים לא אצטלם בווידאו לצורך העניין. זאת אומרת שאם אותה שליחות, זוכרים ככה את עקרון מספר 2, שהשליחות שלי ככה, מה שנקרא, סולט לי איזושהי דרך שאני אמורה ככה ללכת בה. אז אם השליחות שלי מחייבת אותי, או אני רואה שבאמת ככה הגעתי לשלב שבו אני צריכה גם נניח לעשות וידאו, גם להיות בפייסבוק, או להיות במקומות מסוימים, או טלוויזיה, ואני צריכה להיות שם, אז אני רוצה ככה לא להימנע. אני רוצה לא להימנע מלהגיד דברים מסוימים, מלהגיב דברים מסוימים. אני רוצה להיות בביטוי מלא. הדרך שבה אנחנו נמשוך אלינו את הלקוחות, היא על ידי זה שאנחנו נהדהד ונפיץ את מה שיש לנו לומר. האג'נדה שלנו, המתנה שאנחנו קיבלנו ואנחנו רוצים לתת, היא תגיע אל קהל היעד שלנו, אל מי שאנחנו צריכים להגיע אליו, רק אם נבטא את עצמנו. וכל פעם נמנע מעצמנו לומר דברים מסוימים, נאמר נמנע את עצמנו מלהגיע למתות מסוימות, או מול אנשים מסוימים, זה בדיוק המקומות שבה אנחנו בעצם מייצרים עוד הפעם איזושהי התנגדות, איזושהי חסימה, וזה מונע מאותם לקוחות להגיע אלינו. אם אנחנו לא מבטאים את עצמנו מספיק, כי יש באמת המון אנשים שאני פוגשת שלא מבטאים את עצמם מספיק, שלא מהדהדים את עצמם מספיק, שלא מדברים מספיק, שלא מספרים את הסיפור שלהם מספיק. ולכן זה לא מגיע. זה לא מגיע ללקוחות שלהם, וזה המון פעמים גם סוג של איזושהי מנעות מסוימת שחוסמת מהמשיכה הטבעית להזרים את הקהל הטבעי אליכם. אז זה ככה נושא אחד בתוך הדבר הגדול הזה שנקרא ביטוי עצמי מלא. והנושא השני שאני רוצה להתייחס אליו בנושא של ביטוי עצמי מדבר על האופן שבו אני מאפשרת לכל אותם גוונים שלי, לכל אותם רבדים שיש בתוכי לצאת החוצה. ולפעמים יש מקומות בעצמנו שאנחנו אולי חושבים שהם לא מספיק טובים, אולי חושבים שהם לא מתאימים לאופן שבו אני מקיימת את השליחות שלי או מקיימת את העסק שלי, ולכן לפעמים אנחנו נוטים להסתיר אותו. סיפרתי לכם בסרטון הקודם שאני לא תמיד הבאתי את המקום הרוחני לידי ביטוי בעסק שלי. וזה באמת ככה אישו שהרבה מאוד עסקים שבאים אליי עם העניין הרוחני, שלא רוצים לבטא אותו, אז הם מסתירים את החלק הזה. ואני הסתרתי את החלק הזה, וזה בעצם לא להביא חלק מאוד משמעותי בעצמי. לא לתת לו ביטוי, וכשאנחנו מסתירים חלק מעצמנו, שהוא גם מרכזי, וגם יש לו תרומה מאוד משמעותית למה שאנחנו עושים, לדרך שלנו. אז אני בעצם עוד הפעם מונעת, יוצרת סוג של התנגדות, וכשאני עושה את זה, אני עוד הפעם חוסמת מהמשיכה הטבעית של הלקוחות שלי אליי. אז ביטוי עצמי, אני אומרת לכם שהוא נקודה חשובה, והוא נקודה שהרבה מבעלי העסקים נופלים בה. זה מקום שכדאי להתאמן עליו, זה מקום שכדאי להתחיל כבר לתת שם חופש, להתחיל לדבר, להתחיל לספר, להתחיל לפתוח ולבטא. וזה משהו שככל שאתם תרחיבו ותבטאו,
ככה יבואו אליכם לקוחות. אז אני רוצה שתשתפו אותי שוב, כמו בכל עיקרון, עד כמה אתם כבר מיישמים, מאחד עד עשר, האם אתם באמת מבטאים את עצמכם? האם אתם מבטאים את כל החלקים שבתוככם? לכו תיישמו וספרו לי איך היה. בהצלחה.